מילים שחבל שהן לא שמות, אני בהלם כמה זמן לא עשינו את זה. אני רוצה שתחשבו רגע איתי על המילה נתניה. זה כאילו נותן לי וייב של מישהי כל כך שווה. נתניה. תגידו איתי ביחד נתניה 5 פעמים, אתם תבינו איזה שם סקסי זה. המילה השנייה היא מיני. היא מרגישה לי פשוט החברה הכי טובה של נתניה, זה חייב לבוא אחד אחרי השני. במילה השלישית אני אצטרך שתיכנסו איתי רגע לראש. סמכות. זאת מישהי שכאילו קצינה בצבא. תרצה כזאת, אתם מבינים? תרצה, אם היו קוראים לה סמכות, זה מתחבר לי. המילה הבאה היא מתח. מתח נותן לי וייב של גבר ארסוואט כזה, שהחברים שלו קוראים לו מתח כל הזמן, ואז האמא כזה כועסת, לא קוראים לו מתח, קוראים לו מתח. אז כזה, אבל זה פשוט מרגיש לי, כאילו, אתם יודעים מה זה מתח? מטבע חוץ. אז זה אומר שהוא גם ממש עשיר. והמילה האחרונה, תאילנד, לא יודעת, מרגיש לי טרופי, מרגיש לי כאילו מאיה קיי, לא הייתי מופתעת לשמוע שקוראים לה תאילנד. וזהו, תכתבו לי אם אתם רוצים עוד כאלה.